אנחנו מכנסים היום את הישיבה הראשונה של ועדת השרים לענייני החברה הבדואית. אנחנו נעסוק גם בהסדרת ההתיישבות, גם בשילוב החברה הבדואית בכלכלה ובכל שאר תחומי החיים במדינת ישראל, וגם בנושא משילות, אם כי שאלת האכיפה של חוק וסדר היא כמובן נמצאת בידי המשרד לביטחון לאומי וכמובן משרד המשפטים. אנחנו נעסוק בכל הדברים האלה, הכוונה שלנו לשנות את המציאות. אני רואה כאן כתוב, בנגב יפחן העם בישראל ומדינתו. אם בזה הוא נבחן, אז בן גוריון לא הצליח לייצר את השינוי שנדרש. אנחנו שינינו הרבה מאוד דברים בנגב, בעיקר על ידי הבאת תשתיות לאומיות לנגב, שמשרתות את כל תושבי הנגב, במיוחד על ידי העברת מפעלים וסקטור פרטי לנגב. יש פריחה גדולה בנגב ויש בעיה גדולה בנגב. אנחנו צריכים שהבדואים יהיו חלק מסיפור ההצלחה הגדול הזה בכל המובנים, וזאת מטרת הישיבה הזאת והישיבות האחרות שאנחנו נקיים. אני מודה לך, השר שיקלי, ולצוותך ולשאר השרים שמשתפים פעולה במאמץ הזה. אנחנו מביאים לשולחן הממשלה, אחרי עבודה מאומצת עם הרבה שיתוף פעולה מכלל המשרדים והרשות להסדרת ההתיישבות הבדואית בנגב, תוכנית חומש שנקראת תוכנית המיקודים, שתכליתה להביא להסדרת ההתיישבות הבדואית בנגב. התוכנית עובדת על ארבעה מוקדים ספציפיים, כאשר אנחנו מתחילים מהרשויות החזקות יותר, המתפקדות יותר, כמו רעד וחורה, ומרחבים שבהם ניתן לעשות מה שנקרא היפוך מצב, כמו האזור שמצפון לערד, או מרחבים שבהם יש בעיית משילות חריפה כמו אזור ביר הדאג'. הרעיון הוא לעבוד עם יעדים מאוד מדידים, מתוחמים, לא תוכנית גרנדיוזית, אלא תוכנית שהיא ברת השגה. ודבר נוסף מאוד מאוד חשוב, התוכנית הזאת נפתחה בסדנה אסטרטגית שהיו שותפים בה מנהל התכנון, רמי, ארגוני חברה אזרחית, כל המשרדים הנוגעים בדבר, ובצמוד גם להחלטה הזאת יש החלטה שמוביל משרד המשפטים והצוות המיוחד שלו בתחום הפוליגמיה, כי הדברים הם הבה עתליא, פוליגמיה, הכל קשור בהכל, גם כל מה שקשור לכוחות ביטחון, משטרה וגורמים אחרים, ובעצם יש פה שיתוף פעולה של כולם, שכולם מתכנסים לאותו וקטור, ואני מאמין שבצורה הזאת אנחנו נוכל להביא הישגים.